שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים היום לעשות תרגילים עם דירוג ודרגה. בואו נתחיל. יש לנו A ו-B מטריצות 3 על 3 ממשיות, R, ממשי. רוצים להוכיח או להפריך את הטענות הבאות? יהיו לנו עכשיו סדרה של 4 טענות שאנחנו רוצים לדעת נכון או לא נכון. להוכיח או להביא דוגמה נגדית. RAB שווה ל-RBA. אז אנחנו יודעים שכפל הוא לא קומוטטיבי, אין חוק חילוף בכפל. לכן, מה נעשה? נחפש שתי מטריצות, כך ש- a, b יהיה שווה 0, הדרגה תהיה 0, b, a יהיה שונה מ-0, אז הדרגה תהיה שונה מ-0. לא יודעת מה היא תצא, אבל היא לא תצא 0. אנחנו יודעים למצוא דברים כאלה. ראינו בזמנו דוגמאות 2 על 2 למשל, הפעם אין ברירה, אנחנו חייבים לחפש דוגמאות מסדר 3 על 3. אז הנה שתי מטריצות כאלה. שימו לב שיש לי הרבה מאוד אפסים ויש לי אחד, תכף נראה איך האחד הזה משפיע על הכפל כשאנחנו נבצע אותו כ-a,b או b,a. אז בואו נראה, לקחנו שתי מטריצות a ו-B ובואו נראה מה קורה. כשאני כופל את a כפול b, הנה המטריצה a והנה המטריצה b, זוכרים את הכפל? בדרך המקוצרת. זה אומר לי, קחי עמודת אפסים, הנה היא. זה אומר לי, קחי את העמודה הראשונה. אני דאגתי שהעמודה הראשונה תהיה 0, לכן יש לי עוד עמודת אפסים. עכשיו כתוב לי, קחי עוד עמודת אפסים, הנה עוד עמודת אפסים, לכן הדרגה של AB היא 0. פה נראה מה קורה כשאני עושה b a. עכשיו אני כותבת קודם את b ואז את a, העמודה הראשונה אומרת לי, קחי עמודת אפסים, הנה a, העמודה השנייה אומרת לי, קחי עוד עמודת אפסים, לקחתי, אבל זה אומר לי, קחי את העמודה השנייה. ובעמודה השנייה יש לי מספר, ולכן המטריצה BA כבר לא שווה ל-0. זהו, AB יצא 0, BA יצא שונה מ-0, אחת מדרגה 0, השנייה מדרגה 1, ולכן הדרגות של AB ו BA לא בהכרח שוות. תזכרו את זה. שוב, ממשיכים שתי מטריצות ממשיות 3 על 3, והנה הטענה מספר 2. האם הדרגה של A ועוד B שווה לדרגה של A ועוד הדרגה של B? הפעם אנחנו רוצים לחבר. כשאנחנו מחברים מטריצות, כדאי שהן יהיו מדורגות, כי אז אנחנו יכולים לראות בעין את הדרגות מבלי לעשות פעולה נוספת. אז הנה, גם כאן הטענה לא נכונה, ונבחר מטריצות מדורגות. הנה A, מטריצה מדורגת, לכן ברור לי שהדרגה היא שתר. הנה B, מטריצה מדורגת, וברור לי שהדרגה היא 2. כשאני בוחרת את A ו-B, אני כבר יודעת מי מתחבר עם מי. בניגוד לכפל, שזה קצת יותר קשה לצפות מראש, בחיבור אני רואה ישר בעין מה אני מחברת. ולכן, אני יכולה ממש בחיבור לשחק עם הדרגות כרצוני. בחרתי כאן מינוס אחד, שיתחבר לאחד הזה, ויאפס לי את השורה, ויקטין לי את הדרגה. ולכן A ועוד B יצא 2 בפינה וכל השאר אפסים. זהו, אתם ישר רואים מה קורה. הדרגה של A ועוד B היא 1, לעומת זאת, הדרגה של A היא 2 והדרגה של B היא 2, לכן R A ועוד R B יצא לנו 4. בואו נעבור לסעיף ג', A ו-B מטריצות מדרגה קטנה או שווה ל-2. אז גם A ועוד B מדרגה קטנה או שווה לשתיים. מחברים דרגות קטנות שוות משתיים, מקבלים דרגה קטנה שווה משתיים. מעניין, זה נשמר? מסתבר שגם זה לא נכון. והנה לנו הדוגמאות. שוב אני אקח מטריצות מדורגות, שאני אוכל לזהות בעין את הדרגה. כשאני מחברת, יש לי שליטה, אני רואה מי מתחבר עם B ולשלוט על הדרגות. הנה, אחד ואחד. הפעם לא לקחתי מטריצה מדורגת. אני רוצה שהדרגה לא תישאר קטנה שווה שתיים. מטריצה שלוש על שלוש, אם הדרגה היא לא קטנה שווה שתיים, מה נשאר לי? דרגה שלוש כמובן. לכן אני רוצה לוודא שזה יישאר, וזה יישאר, מבטיח לי דרגה שתיים בינתיים, אבל שהאפס הזה יהפוך למספר שונה מ-0. זה יעלה את הדרגה מ-2 ל-3. והנה מטריצה B שתעשה לי את זה. אני משאירה פה 0, אני לא רוצה דרגה שלוש שמה פה אחד ופה אחד, מה קורה כשאנחנו מחברים את המטריצות? A ועוד B, נקבל 1, 2, 1 באלכסון, המטריצה מדורגת, הדרגה היא 3. ולכן קיבלנו שתי מטריצות מדרגה קטנה שווה 2, שהסכום מדרגה 3. ולכן גם הטענה הזו לא נכונה. ואנחנו עוברים לסעיף ד' ואחרון. אם המטריצה A היא מסדר שלוש על שלוש ומדרגה שתיים, אז יש ב-A שורות אפסים. עד עכשיו זה מה שראינו כל הזמן, דרגה שתיים יש שורת אפסים. נכון, ככה בחרנו, זה היה לנו פשוט נוח לעבוד. האם זה תמיד נכון? אני מאוד מקווה שאתם כבר יודעים שזה באמת לא נכון. והנה דוגמה, אני אקח מטריצה A, אין בה בכלל שורות אפסים. אבל זוכרים, אנחנו כבר רואים בעין את הדרגה, כי אני כבר רואה שכאשר אני אדרג, היא לא מדורגת. כשאני אדרג, אני כבר רואה מה קורה. השורה הזו תתאפס עם השורה הזו, ואז הדרגה לא תהיה שלוש, אלא תהיה שתיים. אז הנה, אנחנו מדרגים ומקבלים שהדרגה היא שתיים, אז A היא מדרגה שתיים, ללא שורות אפסים. לכן זכרו. מספר שורות האפסים שמצביע על הדרגה זה רק אחרי הדירוג, ולא בהכרח לפני הדירוג. נכון שהרבה פעמים בוחרים את השורות אפסים מראש, אבל זה לא חייב לקרות באופן כללי, וזו דוגמה מאוד טובה לזה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא... אנחנו נעשה קודם קצת תרגילים בשדות סופיים, ואחרי זה נחזור חזרה למערכת משוואות, ונתחיל לנסח את התיאוריה שפותרת לנו מערכת משוואות עם כל הכלים שראינו עד עכשיו. תודה רבה לכם.